יוני, אתה סיקרת אז, אני זוכר שהייתי בסטודנט ושמעתי ברדיו את זה שהערפאת שהוא נכנס, והיה חגיגות ברפיח, אוסלו, ובאוטו כבר היה את הנשקים. ההפרה היא כבר חלק מההסכם, לא? לא רק שנשקים, הוא הבריח שלושה מבוקשים. מבוקשים? שלושה מבוקשים ברכב שלו, וישב על אחד מהם. ישב על אחד. כן, ישב על אחד מהם, והדרג המדיני שלנו ששמע את הדבר הזה זעם, אבל לא אבל, עשו... זהו. לא עשו שום דבר. עכשיו תראה, אני רוצה פה דווקא להגן על, על, על הדרג הסכם. המדיני בקשר להסכם הזה. קודם כל, כל השרים יודעים שזה הסכם גרוע ביותר. לא הייתי אומר הסכם קנייה, אבל גרוע ביותר, ויודעים ששום דבר לא יצא מהחיזבאללה, ולא מיוניפיל, ולא מצבא לבנון, נכון. הכל חרטה. כולם אבל פה זה. צריך להביא את הסיטואציה המדינית. הממשל הזה, ביידן, התגלה כממשל עוין ביותר. ברור, סגר לך את הברז. לאחרי שהפסיד בבחירות, והוא אמברגו נשק הדוק על ישראל, ועוד כל מיני איומים, מה הם רוצים לעשות לנו במועצת הביטחון, עד שטראמפ ייכנס לבית הלבן ב-20 בינואר, וזה מה שכופף את ישראל. הלחץ האמריקני המסיבי זה לא חיזבאללה ולא שוכל. אבל למה לעשות עם הסכם, שאנחנו יודעים שהסכמים מעניינם להיות מופרים? הרי זה הסכם חודאידיה. אני אענה לך, אני חושב שנתניהו מתמרן פה את החודשיים האלה עד הכניסה של טראמפ, ואני חושב שאנחנו נחזור להילחם שם.